אף אחד לא רוצה לשחק איתי, אף פעם לא משתפים אותי, אין לי עם מי לשחק. אף אחד מהילדים בכיתה לא מזמין אותי, אין לי אל מי ללכת. גם אתם נגדי, תמיד אתם נגדי, לאף אחד לא אכפת ממני. כמה פעמים שמענו את האמירות האלה? האמירות האלה מספרות את סיפורה של הלקות החברתית, כעוד ביטוי נוכח, כואב, בהפרעת הקשב והריכוז. לקות הלמידה החברתית כחלק שמתפתח בתוך הפרעת הקשב ונותן את אותותיו בחייהם של ילדים מגילאי 3 ו-4. אלה הגילאים שילדים מתחילים להיות ילדים שמתייחסים לילדים אחרים, לא רק מתייחסים, רוצים להיות חלק מחבורה, מקבוצת שייכות. הם לומדים להסתדר עם ילדים אחרים בלמידת מודלינג, לא בלמידה פורמלית. הם מתבוננים על האחרים ועלינו ועל מבוגרים אחרים, ולוקחים משם את כל אופנויות ההתנהגות שמותאמות לחיים החברתיים. מילדים רבים עם הפרעות קשב וריכוז, ההזדמנות הזאת נמנעת. סיפור הפערים בהפרעת הקשב גורם לילדים שלכם לרצות להיות חלק מחבורת בני הגיל, להרגיש את השייכות, את אותה שייכות שגם עוזרת להם בהדרגה התרחקות מבית ההורים, אבל לא מאפשרת להם לממש בהצלחה את החיים החברתיים. למה זה קורה? למידה שהיא למידת מודלינג היא קשה ביותר כשאתה ילד עם הפרעת קשב וריכוז. אבל יותר מזה, החלק המרכזי בלמידה החברתית עוסק בהבשלה הנוירולוגית שמאפשרת לכל ילד כשאין לו את הבעיה הנוירולוגית להבחין בין אני לאחר. אני רוצה לשחק איתך, אני רוצה לשחק איתך, אני מכירה שהאחר הוא אחר והוא לא שלוחה שלי שבאה לשרת את הצרכים והרצונות שלי. כשאני רוצה לקיים חיים חברתיים, אני צריך להבין מה אומר לי הזולת. כשאתה עם הפרעת קשב, הרבה פעמים הפרשנות היא פרשנות לקותית. אני מזמין ילד לשחק בטאקי, והוא אומר לי שהוא לא רוצה, והוא מתכוון שהוא לא רוצה טאקי. הוא לא רוצה איתי. בטאקי הוא לא רוצה. מה שומע ילד עם הפרעת הקשב, שלא רוצים לשחק איתו, וכבר הוא מתפרץ, הנה אף אחד לא רוצה לשחק איתי. ואני מזמין אותו לשחק במשחק מחשב מסוים, והוא אומר בוא נשחק במשחק אחר, ואני שומע שהוא לא רוצה משחק אחר, הוא לא רוצה לשחק איתי. וכשהאחים שלי אומרים לי, רגע, אני שומע שהם מסתודדים ולא רוצים אותי. הפרשנות, שהם גם מפרשים אתכם כך. כשהם מבקשים משהו ואתם אומרים להם, זה לא או לא עכשיו, ומיד באה ההתלהמות. אף פעם אתם לא מרשים לי, אף פעם אתם לא נותנים לי, רק אותי אף פעם אתם לא אוהבים, רק לי אף פעם אתם לא רוצים. מדוע החוויה היא כל כך טוטלית? הוויסות שבהפרעת הקשב. הפרשנות בין הרגע לכללי. ככל שילד נמצא בתנאים של בידוד חברתי, דחייה חברתית, קורבן לפגיעות חברתית, כך הוא עלול להגיע אל מקומות קשים של הימנעות, של עצב, של דיכאון, של הסתפקות אך ורק בחיים וירטואליים, ולא בחיים חברתיים ממשיים. ואלה מצבים קורעי לב. לעתים לנו ההורים יש תחושת חוסר אונים, כי מגיל מסוים אנחנו לא יכולים להתערב יותר בחיים החברתיים של הילדים שלנו, למרות שבא לנו לנער את הילדים בשכונה ולהגיד להם, הלו, קבלו גם את הילד שלי, הוא רוצה. כי הוא הרי ילד שרוצה את חברת הילדים, הוא רק לא מצליח. והיא הצלחה היא זו שגורמת לו לוותר. כדי לטפל בזה, נדרש לעבוד בשני מעגלים. במעגל ההורי, לעבוד על הלקות החברתית בתוך התא המשפחתי, ובמעגל מחוץ לבית,
בקבוצות טיפוליות ייעודיות להוראה מתקנת חברתית.